למדינת ישראל תעשה כל מה שצריך כדי להגן על עצמה. הממשלה תאשר היום את תוכנית תקומה לשיקום יישובי עוטף עזה. אנחנו נשקיע סכום של גדול מאוד, של 19 מיליארד שקלים, כדי להזניק את יישובי עוטף עזה לדורות. אנחנו נשקיע בדיור, בתשתיות, בחינוך, בתעסוקה, ברפואה ועוד. מחבלי החמאס ביקשו לעקור אותנו, אנחנו נעקור אותם ונעמיק שורש. נבנה את ארץ ישראל, נשמור על המדינה שלנו. תודה רבה לכם.